שלום וברכה, מסכת נדרים דף פי וו, אנחנו מתחילים בדף פי ה' עמוד ב' בשורה האחרונה. וראשית נזכר בשאלה המנחה בסוגיה. רבי יוחנן בן נורי אמר במשנה בדף פי ה' שאישה שנדרה כלפי בעלה, שאיני עושה על פיך, שהבעל צריך להפר את נדרה, מהסיבה שמא יגרשנה לעתיד לבוא, ואז היא תהיה אסורה עליו. ועל כך אמר שמואל שהלכה כרבי יוחנן בן נורי, מה שאומר שלפי שמואל אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם. וזה לכאורה סותר את דברי שמואל על המשנה במסכת כתובות, על אדם שהקדיש את מעשה ידי אשתו, שלגבי המותר, הדבר שעודף, על המשכורת הבסיסית שהיא חייבת להכניס לבעל, אמר רבי יוחנן הסנדלר, שההקדש לא חל והמותר הוא חולין. ועל כך אמר שמואל שהלכה כרבי יוחנן הסנדלר, מה שאומר שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם. ואחרי דין ודברים, אמר אבונה ברדר רבי יהושע, שמדובר שהאישה אומרת, יקדשו ידי לעושיהם, אבל לא בזמן הנשואים, אלא רק לאחר שהתגרשו. במקרה כזה, מכיוון שהאישה אמרה במפורש שיחול הנדר בזמן שראוי לו לחול, אז חל הנדר. ושואלת על כך הגמרא, השתא, אבל עכשיו, בנקודת הזמן שהיא נדרה, מיהת לא מגרשה. הרי בשורה התחתונה, היא עדיין לא התגרשה. וממי דחי אמרה, הכי מהניה. ומה המקור לדבריך, שאכן יחול הנדר לכשהיא תתגרש? ומסביר הרן, כלומר, תירצת לפי מי שאומר שאדם מקדיש דבר שלא בא לעולם, שבאופן כזה שהיא אמרה שהנדר יחול רק כאשר היא תתגרש, אז מובן מדוע הנדר חל. אבל לפי מי שאומר שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם, אפילו אם היא אומרת את הנדר בלשון הזאת, כיצד הדבר מועיל? הפכנו דף, עונה על כך אמר רבי אילה, ומה אילו אדם שאומר לחברו, שדה זו שאני מוכר לך, ליך שאכחנה ממך חזרה תיקדש, שהרי עדיין בשלב הזה השדה בידו. והוא יכול להקדיש אותה, כי הוא עדיין לא מסר אותה לחברו. מי לא קדשה? האם לא חל שם קדושה על השדה לכשיקחנה מזה חזרה? ובאותו אופן גם לגבי האישה, כאשר היא אמרה יקדשו ידי לעושיהן לאחר הגירושין, ודאי חלה עליהם שם הקדושה. מה את כפלה מקשה על כך רבי ירמיה? מי דמי? מה אתה מדמה בין שני המקרים? שהרי במקרה שאדם אומר לחברו שדה זו שאני מוכר לך, לכשיקחנה ממך תקדיש, השתה בידיהי. הרי עכשיו בשלם הנדר, השדה עדיין בידיו של המוכר, כי הוא עדיין לא מכר אותה. כפי שניתן לדייק שכתוב שאני מוכר לך בלשון עתיד, ולא כתוב שמכרתי לך. ומהסיבה הזאת, הוא יכול להקדיש את השדה באופן עתידי, לכשהוא יחזור ותבוא השדה לרשותו. אבל אישה, האם בידה להקדיש מעשה ידיה? הוא מסביר המפרש, כלום יש בידה כוח כלשהו. כאשר היא עדיין נשואה ומשועבדת לבעלה להקדיש את מעשה ידיה? ולכן לא ניתן לדמות בין המקרה של המוכר שדה, שבאופן עתידי הוא יכול להקדישה לכשתחזור לרשותו, לאישה שנמצאת תחת בעלה, שלא יכולה לאסור על בעלה את מעשה ידיה שמשועבדים אליו, באופן עתידי. וממשיך רבי ירמיה, הלא דמי, זה לא דומה אלא למקרה הבא, לאומר לחברו, שדה זו שמכרתי לך, לכשיקחנה ממך תקדיש. שהדין במקרה כזה, מי קדשה השדה? וכשם ששם, השדה לא תהיה קדושה באופן עתידי, משום שעכשיו השדה לא ברשותו, שהרי הוא כבר מחרה, אז כך גם לגבי אישה שנמצאת עכשיו תחת בעלה, שהיא לא יכולה לאסור את מעשה ידיה עליו באופן עתידי. מה תקיפלה מקשה על כך פאפה? מי דמי? מה אתה מדמה בין שני המקרים? הרי גבי זמינה לעניין מחר, פסיק המלטאיו. כאשר אוכרים שדה, המחר הוא מחר מוחלט. גם גוף השדה וגם פירות השדה עוברים לבעלות מוחלטת של הלוקח. ומהסיבה הזאת, המוכר לא יכול להקדיש את השדה באופן עתידי, שהרי אין אדם מקדיש דבר שאינו שלו. לעומת זאת, גבי אישה מי פסיקה מילתא? אבל אישה, אפילו שהיא נשואה ומשועבדת לבעלה, גופה בסופו של דבר בידיו. ולכן הפוך מדבריך, רבי ירמיה, שניתן לומר שיש כוח ביד האישה לאסור את מעשה ידיה באופן עתידי. הלא דמי, אלא אם אתה רוצה לדמות את זה, תדמה את זה, אלא למקרה הבא. לאומר לחברו, שדה זו שמשכנתי לך, ליך שאפדנה ממך, תקדיש. שבמקרה כזה, מי לא קדשה השדה? שהרי גוף השדה נמצא ברשות המקדיש. למרות שהיא עכשיו ממושכנת לחברו, ואם כך, את זה נדמה למקרה של האישה, שגופה נמצא ברשותה, למרות שמעשה ידיה משועבד לבעל. וכשם שבמקרה של השדה, ההקדש חל באופן עתידי, כך גם לגבי האישה. מה התקיפלה מקשה על כך רב שישה בריידר אבידי? מי דמי? מה אתה מדמה בין שני המקרים? הרי שדה בידו לפדותו, אבל אישה האם בידה להתגרש? הרי האדם שהקדיש את השדה בידו לפדותה כל מתי שהוא ירצה. ודבר שאדם יכול לעשות לא נחשב למחוסר מעשה, כך שגם אם הוא לא עשה את זה בפועל,
הוא כן יכול להקדיש את השדה מעכשיו. מה שאין כן אישה, האם בידה להתגרש? שהרי אין הדבר תלוי בה אלא בבעלה, ולכן היא לא יכולה להקדיש את מעשה ידיה לכשתתגרש. הלא דמיה, אין זה דומה אלא למקרה הבא, לאומר לחברו, שדה זו שמשכנתי לך לעשר שנים, לכשאפדנה ממך תקדיש. שהדין במקרה הזה, מי לא קדשה השדה? ובגלל שיש על השדה משכון לעשר שנים, אין ביד הבעלים לפדותה לפני כן. ואם זאת הדין, שכאשר הוא יפדה אותה, השדה תקדש. מה שאומר שניתן להכיל את ההקדש מעכשיו באופן עתידי, אפילו שבנקודת הזמן שהוא מקדיש את השדה, אין בידו לפדותה. וכך גם לגבי האישה, אף על גב שאין בידה לגרש עצמה. בכל זאת, כאשר היא תתגרש בפועל, תחול הקדושה על מעשה ידיה. מה תקיף לה מקשה על כך רבשי? מי דמי? איך אתה מדמה בין שני המקרים? האטם, שם לגבי השדה, שאדם ישכן לחברו, יש זמן קצוב של המשכון לעשר שנים. ובלשון הגמרא זה נקרא הקיץ. וכיוון שמדובר על זמן קצוב, אז זה כאילו יש בידו לפדות את השדה לאלתר. ולכן זה לא נחשב דבר שלא בא לעולם. מה שאין כן אישה נשואה עמית לקיצותה? האם יש לה זמן קצוב והיא יודעת מתי תתגרש? ולכן אצל אישה זה נחשב לדבר שלא בא לעולם. ונסכם את מהלך הדברים עד לכאן. רבון הברדר רב יהושע אמר שהמשנה שלנו דיברה על אישה שאומרת יקדשו ידי לעושיהן באופן עתידי, רק כאשר אני אתגרש. ועל כך שאלה הגמרא מניין שמועילה האמירה הזו ויכול לגט. ענה על כך רבי אילה שניתן להוכיח את זה מהמקרה של אדם שמוכר שדה לחברו ואומר לו לכשאקחנה מידך תקדיש. מה שאומר שאדם מקדיש דבר שלא בא לעולם. והקשה על כך רבי ירמיה שהסיבה שאדם יכול להקדיש את השדה שלו באופן עתידי היא בגלל שהשדה עדיין בידו. מה שאין כנישה שהיא משועבדת לבעלה. אלא אמר רבי ירמיה, אם כבר אז תדמה את זה למקרה של אדם שאומר לחברו, שדה זו שמחרתי לך לכשאקחנה ממך תקדיש, שהדין שהוא לא יכול להקדיש את השדה, מפני שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם. דוחי רב פאפה את ההשוואה, שהרי במחר הבעלות על השדה עוברת ללוקח באופן מוחלט, ולמוכר לא נשאר בעלות על שום דבר בשדה. מה שאין כן לגבי אישה, אמנם מעשה ידיה משועבד לבעלה, אבל גוף הידיים עדיין שייך לאישה. אלא אומר רב פאפה, אם כבר, אז צריך לדמה את זה למקרה של אדם שממשכן שדה לחברו, ואומר לו, לכשאפדנה ממך תקדיש השדה. וכשם ששם יחול ההקדש באופן עתידי כאשר הוא יפדה את השדה מכיוון שגוף השדה שייך לו, כך גם יחול הנדר של האישה על מעשה ידיה לכשהיא תתגרש, שהרי גוף ידיה שייכים לה. דוחי רב שישה בריידר אבידי דברי רב פאפה, ששדה שאדם משכן לחברו יש בידו לפדות את השדה מתי שהוא רוצה, ולכן אפילו שהוא לא עשה את זה בפועל, זה לא נחשב למחוסר מעשה, אלא כדבר שכבר בא לעולם. מה שאין כן אישה שהיא לא יכולה להתגרש מבעלה, ואם כך זה נחשב לדבר שלא בא לעולם. אלא זה יותר דומה למקרה של אדם שממשכן שדה לחברו לזמן קצוב של עשר שנים לדוגמה, שבמהלך הזמן הזה הוא לא יכול לפדות את השדה, ובכל זאת הוא יכול להקדיש אותה באופן עתידי. ועל אותו משקל אישה יכולה לאסור את מעשה ידיה על בעלה לכשתתגרש, אפילו שהיא לא יכולה כרגע להתגרש. דוחה רבשי את ההשוואה שהרי שדה ממושכנת לזמן קצוב, ולכן יחול ההקדש לכשהוא יפדה את השדה, שהרי זה לא נחשב דבר שלא בא לעולם, מה שאין כן לגבי אישה, הרי לא ידוע מתי היא תתגרש, ולכן זה נחשב לדבר שלא בא לעולם. הפכנו דף, אלא אמר רבשי, שלעולם חוזרים לתשובה שאמר אבונה בהתחלה, שהאישה אומרת, יקדשו ידי לעושיהם כאשר אתגרש. ועל מה ששאלה הגמרא, מה המקור לכך שזה מועיל? כפי שהסביר הרן למי שאומר שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם, שאני קונמות, דקי קדושת הגוף דמי. הוא מסביר הרן שהרי קונמות הם כמו קדושת מזבח, וכמו שקודשי מזבח אין להם פדיון, כך אין פדיון לקונם שיהיה מותר למי שהוא נאסר עליו. וכיוון שקונם קדושת הגוף הוא, אז הוא מפקיע מידי השיעבוד שהיא משועבדת לבעל, וחל הנדר באופן עתידי כבר בשעה שהיא נשואה, ולכן פסק שמואל כרבי יוחנן בן נורי, למרות ששמואל סובר שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם, שהרי במקרה הזה ידי האישה נמצאים בעולם, והיא יכולה להקדיש אותם בקונם שהוא מפקיע מידי השיעבוד. והעיקרון הזה הוא כדי רבה, דאמר רבה, שיש שלושה דברים, הקדש, חמץ ושחרור של עבד, שהם מפקיעים מידי שיעבוד. הוא מסביר הרן, כגון שעשה אדם שורו אפוטיקי לבעל חובו. זאת אומרת שהוא ייחד את השור לפרעון החוב. ומשמעות המילה אפוטיקי, אפו תהה קאי. מפה ספציפית יגבה את חובך. והקדישו אחר כך למזבח, אז מפקיע אותו ההקדש את שיעבוד המלווה. וגובה המלווה את חובו ממקום אחר.
והשור כשר לקורבן, וזה לא נחשב גזל, כיוון שהוא לא יקנה לו את השור בפועל, אלא רק לגוביינה באלמה, כדי שהוא יוכל לגבות את חובו. ועל אותו עיקרון, ישראל שעשה את החמץ שלו, אפוטיקי, דהיינו מיוחד עבור גביית החוב לעובד כוכבים, ועבר עליו הפסח, במקרה כזה, איסור חמץ מפקיע את שיעבוד העובד כוכבים, והחמץ יהיה אסור בענה. ועל אותו עיקרון, מי שעשה את עבדו הכנעני, אפוטיקי, דהיינו מיוחד לגביית חוב, ושחרר את העבד, אז העבד משוחרר, והמלווה יצטרך לגבות את חובו ממקום אחר. מקשה הגמרא, איה אחי, אבל אם כך, שפקע שיעבוד הבעל על ידי הנדר של אשתו, אז למה לשמה יגרשנה? מדוע היה צריך רבי יוחנן בן נורי לומר שהבעל צריך להפר את הנדר שמה יגרשנה, והרי הנדר חל באופן מיידי? מתרצת הגמרא, תני, אכן תשנה בנוסח המשנה, ועוד שמה יגרשנה. שאכן כבר מעכשיו שהיא נדרה הנדר חל, והוא מפקיע את שיעבוד הבעל ממעשה ידיה. ועל גבי זה, אם תאמר שחכמים חיזקו את שיעבוד הבעל בעוד האישה תחתיו, על ידי כך שהם הגדירו אותו כלוקח גמור ולא כמלווה, מה שאומר שיש לו קניין ממשי במעשה ידיה, ולא שהם משועבדות לו כבעל חוב. אז אולי בגלל זה נאמר שלא יחול הנדר שלה. לכן הוסיף רבי יוחנן בן נורי סיבה נוספת ואמר שהבעל צריך להפר את הנדרים שמה יגרשנה. ואז יחול הנדר באופן עתידי. ואומרת המשנה, נדרה אשתו וסבור הבעל שנדרה ביתו, או נדרה ביתו וסבור האבא שנדרה אשתו, כך שהוא הפר לאישה לא נכונה. או שהיא נדרה בנזיר וסבור שנדרה בקורבן. הוא מסביר הרן שהאישה קיבלה עליה נזירות, אבל אמרו לו שהיא אסרה עליה רק דבר אחד ואמרה שיהיה כקורבן. או לחילופין, שהיא נדרה בקורבן והוא היה סבור שנדרה בנזיר, כך שהוא הפר לה את הנדר הלא נכון. דוגמה שלישית, אם היא נדרה מתאנים וסבור שנדרה מן הענבים, או לחילופין שהיא נדרה מן הענבים והוא סבור שנדרה מן התאנים. ועל בסיס ההבנה השגויה שלו הוא הפר את הנדר, בכל המקרים הללו, הרי זה יחזור ויפר את מה שהוא קיים או הפר בהתחלה, שכיוון שזה היה בטעות, זה לא מועיל ולא כלום. וכך גם אומרת התוספתא במפורש, שאם הקים בטעות, הוא יכול להפר את מה שהוא הקים. שכך אומרת התוספתא, נדרה אשתו וקיים לה, וסבור ביתו נדרה, או שנדרה ביתו וקיים לה, וסבור אשתו נדרה, הדין הרי זה יפר. עד לכאן דף פי וו.